יפה שלי, בואי אליי. תנו כפיים לאמא הזאת, ללוויה הזאת, שנלחמת כל יום. השם ייתן לך כוחות, אמן. עוד ועוד כוח, כי אותו זהו, זה נגמר. זהו, זה נגמר, שתדעי לך. זה נגמר, אנחנו בסוף, נכון? אנחנו בסוף? אנחנו בסוף פרייר. אנחנו הולכות לשיר לכם שיר ביחד. אנחנו רוצות לשיר את שמע ישראל. בואו תשירו איתנו חזק. נשבור לכם את הלב, נשמה, אנחנו צריכים פה תרומות. כל איפה שתראו את השם הזה, פריאל מתנוספת, אז תבואו לתרום. אנחנו צריכים הרבה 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 כסף. בעזרת השם הילדה הזאת תחזור בריאה מגרמניה. ואנחנו נעשה לסעודת הודיה. כמו שהיא לא חלמה! נכון? שתקומי על הרגליים, שהמחלה הארורה הזאת תסתלק ממך הכי מהר שאפשר בעולם, שיותר לא תורידי דמעות, שלא תחשבי לבד, שלא תהיי בבית חולים, שלא יזריקו את החומר הזה שנכנס לך לגוף. מזה, שנעבור את הניתוח ביום שני בשלום, שתחזרי לספסל הלימודים כמו כולם, תחזרי להיות הילדה המחייכת שלי. אני רוצה להודות
לבתל וחני משה, אהובות שלי יקרות, למר אפי גוטמן היקר, לכל מי שלקח חלק ביום היקר הזה, ליאת בנאי וניסי מוז, שלא עוזבים אותי לרגע מהיום הראשון שהילדה שלי חלתה, הם לא מניחים לי. למשפחה המדהימה שלי, לאמא שלי היקרה שיושבת כאן, שכואבת ובוכה ומתפללת כל יום להחלמה שלך, ילדה שלי. ליהודה אחי היקר שלא מניח לך לרגע וכל הזמן מלווה אותנו בבית חולים בלי להגיד שום דבר, בלי כן יכול, לא יכול, עוטף אותך. לכל המתנדבים, לכל התורמים. איפה אמא שלי? בוא, אמא שלי יקרה. עשו לה כפיים לאישה החזקה המדהימה הזאת. חיים שלי, אמא. לא לבכות, אמא. זאת אמא שלי היקרה. אתם לא יודעים מה היא לא עושה בשבילנו. כמה חשוב לה שיהיה לנו טוב. כמה את מתפללת. בורא עולם, אתה שומע אותנו? הבת שלי פריאל תבריא. אמן. וכולכם צועקים עכשיו אמן אחד חזק. אמן. זהו חיים שלי, אנחנו חוזרים מגרמניה, מנצחות. תודה רבה לכולם. איפה כפיים לאישה הזאת, ללוויה הזאת. פני, קשה לי לדבר, אבל אתן כל כך יקרות. ופריאל, אנחנו פה וכולם מחבקים אתכם. אתם לא לבד. אנחנו איתכם לעולם ועד. וכל אור יהודה תחבק אתכם, וכל עם ישראל. אנחנו נעשה הכל שאתם תחזרו בשלום מגרמניה. אמן. אמן, אמן. תודה